יכול להשפיע על תיק ההשקעות שלך. פעילים, ניהול תיקי השקעות. טומי הילפיגר פלקס, החליפה החדשה של רפאל נדל. עכשיו, בחנויות טומי הילפיגר. שכטר עם ההזדמנות הגדולה של ביתר, מהלך נפלא של שכטר והצילי, אבל הסיומת של שכטר לא מספיק טובה, נעצר אצל פיריץ'. הנה שכטר עם הפנים אל השער, שכטר נבלם, הצילי לידו, עדיין שכטר מנסה שם בתוך הרחבה והוא מצליח לשחות קרן, קרן ראשונה במכתר, לעשות איזה התחזות קטנה ברחבה, שופט שוודי אולי לא מכיר, צריך לקבל את ההזדמנות. עכשיו הצילי, השופט לא מכיר וכמו שהבנו גם לא כך רואה טוב, אז בכלל נראה אולי עכשיו, שכטר הולך על ביתה או הגבעה. לא חד שכטר, לא שם. חוץ של המהלך העונה. יהיה קשה לעקוב אחרי, אני מניח. בוא נראה את שכטר. חוטף שם את הכדור ושולח את הצילי. אין נבדל, הצילי בתוך הרחבה. מנסה למצוא בחזרה את שכטר ונבלם. הוא נשאר ירושלמי, אייבינדר. מחזיר את זה. להתחיל ליזום, להתחיל לנהיג קצת את הכדור. ובינתיים ביתר לא נגררת וממשיכה לשחק לפי התוכנית שלה. וזה בסדר גמור. בוא לא נשכח שאיש מרכזי בקבוצה הזאת, קלטינס פצוע, והוא איננו, וכשקלטינס משחק מרכז השדה של ביתר נראה אחרת, הרבה יותר דינמי, הרבה יותר מסודר. בוא נראה עכשיו את הצילי עם הכנסת הכדור לאייבינדר חזק. וזה בסדר גמור. בוא לא נשכח שאיש מרכזי בקבוצה הזאת, קלטינס פצוע, והוא איננו, וכשקלטינס משחק מרכז השדה של ביתר נראה אחרת, הרבה יותר דינמי, הרבה יותר מסודר. בוא נראה עכשיו את הצילי עם הכנסת הכדור לאייבינדר חזק מדי. הצילי, ניסיון ביתרי ראשון. במשחק הזה יש את פיריץ' השקעות שלך. פעילים, ניהול תיקי השקעות. טומי הילפיגר פלקס, החליפה החדשה של רפאל נדל. עכשיו בחנויות טומי הילפיגר. שכטר עם ההזדמנות הגדולה של ביתר, מהלך נפלא של שכטר והצילי, אבל הסיומת של שכטר לא מספיק טובה. עכשיו סניר משען מצד ימין. משחק קלאסי לשכטר, לעשות איזה התחזות קטנה ברחבה, שופט שוודי אולי לא מכיר, צריך לקבל את ההזדמנות. שתי הקבוצות, האם מישהי מהקבוצות תדע לנצל? בוא נראה את הצילי, זו הבלטה שלו. רוצה את שכטר. עכשיו שכטר. כן. רעב מאוד למשחק וגם עם לא מעט אופי. בינתיים קליימן שם מפספס את הכדור, מצליח להרחיק אותו ברגע האחרון עם הרגל, ועכשיו ולפורט עם המסירה קדימה, ביתר מאבדת. זה בא עם כדור לא מדויק שמוצא את קליימן. דבר על הכוונה נתן מוטון את החלוטין, השחקן מוצא, פגע בו, צנח עליו, אבל זה לא היה בכוונה ולא הייתה פה עבירה ולא היה שם דבר. לא שזה כואב לו פחות בזכות זה. ניצל מצהוב? כן, כן, שוב, בשנה שעברה הנחיות לשופטים היו, לא שזה כואב לו פחות בזכות זה. ניצל מצהוב? כן, כן, שוב, בשנה שעברה הנחיות לשופטים היו להחמיר במיוחד עם העניין הזה של התפרצויות לכיוון הכוונים. הצילי עכשיו עם הכדור נשען, מרחיק את הכדור מאזור הסכנה. המנצחת בין ביתר ירושלים לטוזלה.
לפגוש בסביב המוקדמות השני מצחת בין עומד מוקדם זאת אומרת, 10 חודשים של פעילות אינטנסיבית זה הולך בני חלק מהלוח שמה של הכדורגל העולמי אין פגרות עכשיו הצילי חוטף את הכדור ניסה אני לא יודע מה לעשות בטוז לביר חמישי אחרי צהריים להיכנס לאוטו ולנסוע לזה ניצה נוצצת קליימן עם הכדור הארוך ואיתה שכתר באמצע התחושה מהמערך הזה של רן בן שמעוני שהוא מצפה מהבוסנים לבוא אליו ולהפתיע אותם במתפרצות יש לביתר לא מעט כלים עכשיו עוד ניסיון מרחוק הרחקה לא טובה שם של מורי שבסופו של דבר מכניס רגל זהו מהידיץ' שבעת ונבלם ועכשיו הצילי יכול להוציא את ביתר ולפור נבלם רוצה לשלוח את מגבו על הקו וגם מצליח, מגבו מעביר את הרוחב אבל אין שם אף אחד יציאה מוזרה של פיריץ' השוער של טוזלה פעם שנייה שנוצא הרושם שפיריץ' חושב שיותר מהיר ממשהו באמת אם אין הליגה הבוסנית זכה באליפות פעם אחת עם סרייבו עכשיו ולפ רועדה עם הכדור הארוך ולפורט לא מגיע עם אימון המאמין לפחות טכנית הוא כתוב כחלוץ כן שמענו שם איזשהו רחש מהיציעים אולי זה מעיד על חילוף עתידי אולי קרפיץ' כוח אולי קרפיץ' הוא אלילה רודי מויאל עכשיו לרועדה שגם סביבו היו לו מעט סימני שאלה בקיץ האחרון עדיין כדור העומק הזה לעברו של שכטר שנמצא ונבדל בינתיים ביתר משחקת במערך מאוד דומה למוקדם ועדיין משחק של פתיחת עונה הוא קצת חלוד איתי שכטר עם הדריבל שלו כדור בורח קלאודמיר נמצא שם גם הוא נבלם רק פיזי שם על הדשא לא שזה כואב לו פחות בזכות זה ניצל מצהוב כן כן שוב בשנה שעברה הנחיות לשופטים היו להחמיר במיוחד עם העניין הזה של התפרצויות לכיוון הכוונים התפרצויות לכיוון השופטים כמובן השופט השוודי הפעם המעטור מחויב לכאן ברוב אצילי מוריד את זה לשכטר מול ג'ידיץ' כדור בורח לשכטר בוא נראה את אצילי זו הבלטה שלו רוצה את שכטר לא מצליח מול ג'ידיץ' העצום זה תנועה יפה, ואם אצילי היה נשאר בביתר, היינו רואים אותה המון השנה. אצילי לוקח את המגן ואת הקשר בצד, ושכטר...